היי לכולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז היום אני הולכת להכין לכם סרטון שבאמת חיכיתם לו המון המון זמן, וזה בעצם איך להכין עוגה מעוצבת, ואת כל הטכניקות שאתם צריכים בשביל להכין את העוגה הכי יפה. אז קודם כל הכנתי עוגת שוקולד מראש, עוגת שוקולד בסיסית, שאני שמה לכם את המתכון גם כאן בתיבת המידע, וגם הכנתי את המתכון הזה בעבר באחד הסרטונים של עוגת היום הולדת שלי, אז אני גם משאירה לכם פה לינק שאתם יכולים להיכנס ולראות איך מכינים את בסיס העוגה. אז אני הפעם בחרתי להשתמש בתבנית מעוצבת של כזה בת הים. באמת שאתם יכולים להשתמש באיזה תבנית שאתם רוצים ואיזה תבנית שיש לכם בבית, בכל קונספט שבא לכם. ושימו לב, אני הולכת לעשות הגרלה ולהגריל שלוש תבניות כאלה. אז איך משתתפים בהגרלה? קודם כל נרשמים לערוץ, כמובן, אם עדיין לא נרשמתם, לייק לסרטון ותרשמו לי בתגובות למה דווקא לכם מגיע לזכות בתבנית. מתוך כל מי שיגיד, שלושה אנשים יזכו בתבנית המהממת הזאת. עוגה מעוצבת בקונספט ים, תמשיכו לצפות בסרטון. מתחילים עם 4 עוגות שוקולד ובשתיים מהם קורצים עיגול קטן. בקערת המיקסר מקציפים 3 מיכלי שמנת צמחית ו3 כפות גדושות של פודינג. אפשר להשתמש בשמנת חלבית, הצמחית יותר יציבה ונוחה לעבודה. נחלק לקערות ונצבע בצבעי מאכל פסטלים. אני משתמשת בצבעי מאכל ג'ל, טיפה אחת מספיקה. המסתי צמקאו לבן במיקרוגל והעברתי לסקית זילוף. מזלפים בתבניות, אני בחרתי תבנית קסומה של צדפים ובתולות ים. אותו הדבר בדיוק עם צמקאו שצבעתי בצבעים לשוקולד. לצמקאו צבוע רצוי להוסיף כף שמן. מנערים את התבנית לשחרר בועות אוויר ומכניסים למקרר ל-10 דקות. האלמנטים משתחררים בקלות מהתבנית, לכן אני אוהבת להשתמש עם צמקאו. מעבירים את הקרמים לסקיות זילוף ומתחילים בהרכבת העוגה. שכבה ראשונה אטומה ומעל מורחים קרם. שכבה שנייה עם חור ושוב מורחים קרם. אני מורחת עם פלטה מדורגת, זה ממש ממש נוח. שכבה שלישית עם חור, מוסיפים סוכריות ועדשים כחולים למראה מפל מהמם. עוד שכבה של קרם, מורחים וסוגרים עם העוגה האחרונה. מתחילים עם הציפוי הראשון והדק על מנת לאסוף את כל הפירורים. השכבה הבאה עם המון קרם על מנת לייצר שכבה אחידה וחלקה. אני מורחת את הקרם עם פלטה מדורגת ולאחר מכן מיישרת עם קלף שקוף. הפעולה הזו יכולה לקחת זמן עד לתוצאה המושלמת, אבל אני יכולה להבטיח לכם שזה ממש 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 כיף. מלכלכים את העוגה עם קרם ורוד וסגול ומיישרים. מיישרים את הקצוות במשיכה כלפי המרכז. הכנתי גנש מ-100 גרם שוקולד לבן ורבע כוס שמנת מתוקה, צבעתי בטורקיז ויצרתי טפטופים על חצי העוגה. הכנסתי לסקית זילוף חצי קרם תכלת וחצי ורוד, עם צנטר כוכב אני מזלפת גלים ביד חופשית. נניח את הקישוטים שהכנו על הקרם ונוסיף גם נצנצים מכילים. איך אני אוהבת נצנצים. ותדאם! וואו וואו, איך אני אוהבת את העוגה הזאת. לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותגיבו, תגיבו, אני מתה לדעת מי יזכה בהגרלה. וכמובן, מה חשבתם על העוגה? תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.